מה קורה חברים? הנה אנחנו מתחילים משחק של גיא ביטון. בואו נראה. וואו אחי, זה לוט. אוקיי. גיא, מה אתה עושה בדיוק? עושים את וואו! טוב. הופה, זה מה שהיה לה שלי. אומייגאד. אני בסדר בלוט. כן, יחסית בסדר. one shot. יש פה איירדרופ. הוא לוקח אותו. שואו, ביטון! טוב! וואו. תשתמש בשקווב. וואו. זה בן אדם אשכנזי מסריח, אחי. אחי! זה אפס וואי. שים מדקיט. שים מדקיט. מה ברו עושה? שם חיים אחי, מה אני יכול לעשות? לא רואים את זה. או, אחי. אני שומע את הבן אדם כאן. אוקיי. גיא. גיא. אני לא עוזר אותו אחי. אני לא מפסיק לחפש אותו אחי. הנה גיא מצא את הבן אדם. let's go פעם. טוב שלך. או פעם פלייג'נדרי. יואו, תסתכלו. זה חתיך. מה הקשר חתיך? זה הדבר היפה הזה. אף אחד לא רואה בדיוק, כי לקחת את הפיז. בקיצור, הנה תסתכלו. פעם פלייג'נדרי. אוקיי, יאללה, תשחק. וואו, זה יפה זה לא. אחי, אמא שלי. הופה, איזה קיל. יש לך גיא. חברים, גיא עומד פה על 9 קילים. בוא נראה אם הוא מצליח להביא ווין בנוסף. וגיא מת רק פעם אחת בריבוטים.
ברילוד, ועכשיו עוד 1:20, אין יותר ריבוטים. בואו נראה אם גיא יצליח לשרוד. אני מאמין שכן, כי אם הוא בזבז רק ריבוט אחד, אז אני מאמין שכן. לא! אחי, הוא כזה וואן שוט. יואו, אחי! יואו. וואו, הוא הביא לי את הלב. זה סן. אוי, זה מחיץ. יואו, גיא. אחי, נשאר לך עוד 5 אנשים. לא כולל אני, זה... כולל אני זה 6 אנשים. עכשיו עוד שנייה. שואו, אחי. שואו מייגאד, כתר, אח שלי. טוב שלך, ביטון. ברו. לא מאמינים. 12 יואו, גיא יש 12 קילים והפסיד מקום רביעי. כזה מבאס, ביטון יחסי אחד גרוע, תנוב. אין לי מה להגיד לך, אחי. ברו ינוב. זה משחק מטורף עד שאני פסיק רקטר גם כל זה. אני חתירת לוזר.